אז עוד מעט אנחנו כן נעבור לשתי נשים מיוחדות מאוד, אורית לייזרסון ויסכה שומר, שהגיעו אלינו מבית מדרש רחם, בית מדרש שהוא כל השנה, ועכשיו באלול עוד יותר שווה. אפשר למצוא אותן נראה לי בחיפוש פשוט, נכון? ובאתם אלינו ביום הזה, ביקשנו, ביום הזה שבית מדרש רחם זה יום כזה של רחמים, יום כזה של צער ושבר, ולא סתם רחם ורחמים, והמעבר הצער, והרחם שהוא גם בסוף מקום חשוך, מקום שעדיין לא יצא אל האור. ועדיין רחם זו קונוטציה כזאת עטופה, מצד אחד. מצד שני, לא ברור איך מרגיש שם. כאילו גם עכשיו עולה לי כזה, רגע, אנחנו עכשיו ברחם עם כל בעצם כשאין בית מקדש, זה מה שאנחנו נמצאים עכשיו? זה החושך והאור הזה. אז באתם אלינו, ואתן, חלק ממי שמגיע לכאן זה כזה חיבורים שנוצרו כאן ועכשיו, ושתיכן, השיח שלכן או שלכן. אז אני אצא החוצה ופשוט תהיו. תודה רבה. לפני שאת יוצאת, נוגה, לפני שאת יוצאת, בא לי ממש להגיד לך תודה. ממש נתת לי עכשיו מתנה של איזה נקודת מבט, כאילו פתאום אני כזה אומרת בגוף שלי, וואו, אז יכול להיות שעכשיו זה רחם, וממש תודה על המתנה הזו, כי אני אומרת, רגע, אם עכשיו זה רחם, אז עכשיו זה היווצרות, אז עכשיו זה לידה, אז עכשיו זה חושך, עכשיו זה גם דם, אבל עכשיו זה גם חבל טבור, ועכשיו זה גם מלאך, ופתאום, כאילו ממש זרקת אותי כזה, ועכשיו זה רחם, וכאילו ממש הזז לי משהו במוח, כזה בא לי לשמוע רגע את המלאך שדובר דווקא עכשיו, דווקא בהיריון הזה. אז רגע לפני שאת מפנה את המרחב, אני רוצה להגיד לך תודה, על עשית לי משהו. תודה. אז בא לי כן עוד רגע כזה מילה על זה. היום בבוקר נעמה ניימן אמרה על זה שהציפייה לדבר היא גדולה מהדבר. הציפייה לגאולה, גדולה מהגאולה. הציפייה, ההכנות לשבת. ובאמת יש כזה, באמת, גם בהיריון, כאילו, טוב, כאילו מתי, מה יקרה בלידה, ואיך יהיה בלידה, ומה יצא בלידה, ויש משהו בהיריון, אני מרגישה אישית, אני אשתף שאני חווה את זה, יש לי לפעמים כזה מין דיכאון בהיריון, וזה לא סתם, זה לא סתם מה שעובר שם. זה חלון מאוד גדול לנפש, וגם באמת מה שנוצר, אומרים שהם, הרי העובר ברחם הוא גדל באחוזים שהם לא נתפסים בכלל, כן? הרבה יותר ממה שקורה לנו אחר כך. ושם בחושך הזה אנחנו גדלים, ושם קורה, ושם נוצר, וזה באמת להבין שעכשיו זה הרגע. כלומר, אולי, בעזרת השם שנזכה אנחנו להיות בגאולה שלמה, או מי ומתי, אבל הסיפור זה הדרך עכשיו. זה הדבר שאנחנו זוכים זה לזכות בכאב להיות כאן, כי אף אחד לא רוצה עכשיו להיות רווקה, או לצפות, או כאילו כל הדברים האלה, כשזה לא מגיע, כאילו כן, הבעיות של החיים. אבל זה באמת משהו מטורף להבין, שזה הסיפור, כאילו שם קורים דברים ברמות שהן לא נתפסות, והן באמת, כאילו יש משהו ברחם שזה לא נתפס בחוץ. זה קורה בפנים ואנחנו לא רואים את זה. ובאמת, אני רואה בצער של נשים, שאני נפגשת עם נשים בכל מיני שלבים,
זה צער שהוא לא נתפס. וכן, גם לי זה חידוש עכשיו פתאום להבין את זה, שאנחנו לא שהעצב מסוגלים. מעצב, גם העצב מעצב, מערכת העצבים, כן, גם ודווקא. בזמן של עיצוב, כן, הזמן העצוב הזה יש לו רמה של התהוות, כן, ו- ואני כן אגיד שנראה לי שבשיעור הזה אנחנו גם ניגע בעכשיו, אבל גם ניגע להפסיק רק להיות בציפייה, להפסיק להתלהב מההתמהמהות, שהיא הרבה פעמים חלק ממה שנוח לנו, כן? להיות בציפייה, להיות בהתמהמהות, אף על פי שהתמהמה, טוב מאוד שהתמהמה, אני עוד לא סידרתי, פשטתי את כותלתי, איך חייל בשינה, קצת על המקום שלא מוכן, כאילו לשתף פעולה עם הגלות ועם הציפייה וההתמהמהות, פועל ישועות דרכו, דרך כל אחת כאן. אז גם כאילו יש רגע שצריך לצאת בו מהרחם, החמימה והמזינה והנוחה, שלא צריך להיות בה ולעשות בה שום דבר, והעובר מקבל את כל מה שהוא צריך. יש רגע שצריך לעבור. עובר מלשון מעבר. אה, ומבחינתי אנחנו הדור, דור המעבר, שלב המעבר. כן, הדור הזה שהגיע הזמן שהוא יסכים לעשות צעד לתוך הגאולה, לתוך החיים, ולא רק ישר יחכה וימתין בחדר המתנה. כן, אז ניגע המעבר בזה, הצר הזה. כן, המעבר הצר הזה, וזה כאילו מורגש בכזה טירוף, שכל הזמן וכל שנה קורה משהו בקצב, כי ככה זה במעבר של הלידה, נכון, זה לגמרי. טוב, תודה. תודה לך. איסקוש, את כאן? ככה נפתח את השיעור, זה האייקה. לגמרי. אני משתדלת להיות הנני. וואי, היום הזה זה באמת לוקח לכל מיני כיוונים. אני ממש משתדלת להיות כאן, כזה, אני חושבת שזה באמת יום שלוקח אותי מכאן, לכל מיני, כזה לעבר ולעתיד ולו יהי, ואם רק היה, ואת שואלת אם אני כאן, אז אני אומרת, וואי, אני במלא מקומות, ואני רוצה להיות כאן, אני רוצה להיות ממש כאן ביום הזה. וואו, אז באמת זכות להיפגש ביום הזה, בשבילי להיפגש במתכונת של שיחה עם עסקה, אמרתי לה, זה לא מתאים, יש 5 איסורים, צריך 6 ביום הזה, כי באמת מבחינתי לימוד תורה זה, או דיבור תורה, או שיח של תורה, זה באמת מרחב שהוא מזין הרבה יותר מאוכל, כן? לא צמא ללחם ולא רעב ללחם ולא צמא למים, כי אם נשמע את כל השם, ולכן היה לי כזה שאלה, מה באמת כאילו ניפגש, נתוועד ביום הזה? ואז ראיתי במגילת איכה שהמילה מועד מופיעה המון פעמים, וגם שאומרים שזה יום מאוד מאוד גדול, שזה מועד, בחינה של מועד, ובאמת לעתיד לבוא היום הזה גם עתיד להתהפך, להיות מיום אבל ליום של שמחה גדולה וישועה גדולה. אבל באמת נגיד הרגשתי שאני לא יכולה להתאפר, שזה יום שבו אני מתאפרת באפר, אני מסכימה שיש חלק אפרי בעולם הזה, כן, בעולם שירדנו לתוכו, ואני לא יכולה להתפאר ואני לא יכולה להתאפר עדיין, אני עדיין באפר, וההסכמה הזאת רגע ביום הזה להתאפר, לשים אפר על ראשנו, ולהסכים לזכור ולהסכים להיות,
בתוך הכאב הזה, שמי שלא נבנה בית המקדש בימיו, כאילו נחרב בימיו. כן? לקחת איזושהי אחריות על הדבר הזה, שאנחנו לא מתענים רק על משהו שהיה. אנחנו כאן באחריות על זה שזה עוד לא נהיה. כן? הכל נהיה בדברו, אבל זה עוד לא נהיה בימיי, ויש לי אחריות בדבר. יש לי אחריות כאילו נחרב בימיי. כן? אז אני רוצה שניכנס רגע פנימה, כמו שאנחנו נוהגות לעשות בבית מדרש רחם. ורגע כל אחת באמת תפגוש את הכאב שלה, את המיצר שלה, את הקריאה שלה ליה בתוך הגוף. כי הרמ"ק ממש אומר שאישה ונקבה היא מקדש, היא ירושלים, היא ציון בעצמה. ואני יכולה לשבת ולהתאבל על הרמה הקולקטיבית ועל חורבן בית המקדש שם, ממקום של שכל, ממקום של ידיעה מה זה היום הזה, אבל האם אני אדע לאזורים בתוכי שבהם שועלים מהלכים בי, שבהם החורבן זורם בקרבי, האם אני חיה את זה בצורה חיה, אמיתית, לא תיאורטית, לא שכלית, ומחפשת דרך בתוך הכאב הזה. אז רגע נעצום עיניים, כל אחת באשר היא, כל ציון, כל ירושלים, כל אנשים שכאן, כל אחת רגע בכלל להתעורר על זה שבגוף שלה יש ציון. וניקח נשימה עמוקה אל הגוף הזה, אל המרכבה של הנשמה. ממש ננשום עמוק לעומק הרחם, לירושלים של מטה שבתוכי. וממש רגע נהיה בקשר אליי, אל הגוף, אל ירושלים שבי. דברו על לב ירושלים. אנחנו רגע מדברות אל הלב של ירושלים שבתוכנו. ואנחנו ממש שואלות את ירושלים. ירושלים שבי. ירושלים שהיא אני. ציון הלא תשאלי. אני רגע שואלת, מה כואב לך, ירושלים שבי? מה כואב לך? דברו על לב ירושלים, וקראו אליה, ממש רגע מדברות אל הלב. אפשר להניח אפילו יד על הלב שלנו, ושואלות, מה הכאב שלך, ירושלים שבי? קורבן, מה החור? החורבן, חור שבנו, קורבננו, בבנינו, בחיינו. איזה חור יש בלב שלי? איזה צורה יש לו? מה חסר? מה מתגעגע? הרחם נקראת איבר הגעגועים. הרמה קורא לה שכל האיברים מבקשים, מתגעגעים אל הירושלים הזאת, אל הרחם הזאת. אל מה אני מתגעגעת? מה כואב לי? מה כואב בי? ירושלים. ואני רגע נותנת מקום לכאב הזה. מי שמתאבלת על ירושלים, תזכה לראות בבניינה. כשאני נותנת מקום לכאב ולאבל,
אני אוכל גם להרחיב ליבי אל החיים, אל השמחה, אל הגאולה שתבוא. ואני רגע נותנת מקום ונושמת אל הכאב, אל החור. אין אדם שאין לו בור, אין אדם שאין לו חיסרון וגעגוע. אנחנו רוצות רגע להיות בחיבור ביום הזה לעבר הגעגועים שלנו. למה אני מתגעגעת, מתגעגעת, משתגעת מגעגועים. ואני נותנת לגעגוע הזה להיות, כי הגעגוע הזה בעצמו מעורר את העולמות העליונים, שאני באמת הובה אותו. לא רק מדברת עליו, אלא ממש נותנת לו משכן בתוכי. דברו על לב ירושלים, קראו אליה, מתגעגעת ונושמת את הגעגוע, מכל ההוויה, מכל הגוף, המשתוקק, הרעב, הצמא, לא לאוכל, לא למים. למה הנשמה שלי צמאה? למה הגוף והמשכן שלי צמאים? צמא לך נפשי, קמה לך בשרי, בארץ צייה ועייף, בלי מים. אנחנו ממש רגע ברכות, נותנות מקום לאבל, לחורבן, לכאב. רגע גם נותנות לבורא לעבור דרכנו, בגעגועה, בהשתוקקותו. ממש מדמיינות איך אור השם בוקע דרך האש שבוערת, דרך החורבן, דרך החורבות. מי זה עומד אחר כותלנו? מזיזות רגע את הכתלים, את החומות שבנינו, ונותנות גם לגעגוע שלו להדהד בתוכנו. ולשמוע, לא רעב ללחם ולא לצמא למים, כי אם לשמוע, לשמוע. אני מזמינה אתכם להיפתח אל השמיעה, לשמוע מה השם לוחש לי בתוך הבדידות, איכה ישבה בדד, בתוך הצער, בתוך החורבן, בתוך הכאב האישי שלי, שהוא לגמרי כאבה של ירושלים הגדולה. ובעדינות, עם התחושה הזאת, איכה ישבה בדד, שאני לא לגמרי לבד, שאתה כאן איתי, אתה עמדי, גם כי אלך בגיא צל מוות. אנחנו חוזרות לכאן ברכות, בעדינות, פותחות חריץ בעיניים, אל האור, אל הכאן ועכשיו, ואני מזמינה אתכם לעשות רגע ציונות. ירושלים, ירושלים יפות שאתם. רגע לכתוב לנו בתגובות מה הרגשתם, מה פגשתם, מה הכאב שלכם. אולי נוכל גם להחזיק יחד תפילה על הכאב של כל אחת, וגם על החש לכם, זה שמסתתר אחר כותלנו. ממש מוזמנות לכתוב ואנחנו נקרא ונהדהד כאן. עסקה תתחילי. וואו, קודם כל תודה. טוב, אם נתחיל לקרוא. קודם כל, רגע נקרא את מי שככה ישמיע את קולה. הלחישה בואי ראי כי את אורי.
תודה, וואו. תודה רבה. בואי ראי כי את אורי. וואו, מדהים. תודה. אמ, אני גם אשתף שככה, קודם כל היה לי את הכאב של השועלים מהלכים, כי אמרתי, וואו, ירושלים כל כך בנויה, אבל השועלים מהלכים, וזה עד מתי? ממש. אמ, ועוד רגע אני גם אשים כאב אישי, אבל ממש היה לי געגוע לשמחת בית השואבה. געגוע כזה לרקוד עד כלות ולהיות קשורים לנבואה, ושכולם באים. כזה ממש היה לי כאב אתמול כזה, דיברתי עם חברה, והיא לא דתייה, ואמרתי לה שאולי תקפוץ אליי היום, והיא אמרה, וואי, אני ביום קליניקה מלא, וכאילו, והיה לי כזה כאב, כי וואי, בכלל לא יודעת שזה תשעה באב היום, וזה כאב לי כל כך, ממש, שזה, שאנחנו לא יודעים, שלא כולם יודעים. כי אני מרגישה שכולנו צריכים לבקש את הבקשה הזו. וגם אני רגע מניחה פה עוד כאב שהיה לי כאילו שנתן עכשיו בעזה, ואני כזה, כאילו, על הכאב, ובמקביל להבדיל אלף אלפי הבדלות, אני ממש מרגישה את אחי היום שר את שיר ציון. וכאילו יש לי גם כאב של עד כמה נחזיק בחזיתות שונות. כאילו קודשא בריחו ושכינתי. אח שלי שאני אומרת שהוא מחזיק שם בעליונים, ואנחנו פה. ואלותן שהוא מחזיק בעזה ואני בבית. כאילו, בא לי שנחזיק הכל יחד. ש, שלא נהיה בחזיתות כאילו, נפרדות בשביל הביחד. אבל אני מתגעגעת לקודשא בריחו ושכינתי ככה, ביחד. חד משמעית. ממש ביחד. תודה. וואו. בואו נקרא אתכם. געגוע הביתה, געגוע לאיחוד עם האיש, בקשה להגיע כבר הביתה, להרגיש עטופה ואהובה ומוגן. אמן, שיר. כאב שאין לי מרחב ומקום, מתגעגעת להיות בטוחה ומוגנת, ולנוח, להוציא את אלוקים מבעד לכתלים. אמן, אמן, הגעגוע למקום, געגוע לבית. תודה על הגעגועים ועל הכאבים, על המקום, לדבר. אמן, אמן להפוך את הכאב לתפילה. טוב, וואו. Mm. אז באמת ככה קראנו למפגש שלנו איתכן, מעורים זה בזה, ועל האהבה הזו שמתגלה דווקא בחורבן. אה, וזה ממש רגע גדול, כאילו רגע, קודם כל להסכים להרגיש את הכאב, וגם להסכים להרגיש את מה שהכאב מביא איתו. כי מאוד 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 קל לטשטש את הכאב, כי כאילו למי יש כוח להרגיש כאב? האמת היא שכשאני אומרת את זה, אורית, את יודעת שאני עם כאב ראש כבר הרבה זמן, אני כבר מתפוצצת, כי אין לי כוח להרגיש כאב כבר של המילואים. אמרתי, זהו, אני הפעם הזאת לא מסכנה, לא קורבנית, אני מלכה, סוגרת בתי מלון, עושה תוכניות, ואני כאילו קולטת תוך כדי שאני אומרת את זה, כאילו, אין לי כוח כבר להרגיש כאב, אז כאילו, אז הכאב ראש שלי, אז הראש שלי ממש אומר, לא, לא, מותק, את צריכה להרגיש את הכאב, צריכה להרגיש את הכאב, אז באמת יש משהו, כאילו באמת בזה שאין לנו כוח להרגיש כאב, ושהוא באמת יוצר איזשהו טשטוש.
איזשהו טשטוש של הרגע הזה. הרגע הזה זורק אותי תמיד לעם ישראל במצרים. כאילו זה זורק אותך בסוף להשלים עם המצב כמו שהוא. והכאב הוא רגע מזיז אותך ואומר, לא, אי אפשר ככה. אי אפשר לחיות עם כאב. משהו אחר צריך לקרות פה. אבל אם אני מטשטשת את הכאב, אז אני מוכנה להישאר בגלות. עוד קצת, ועוד קצת, ועוד קצת. כי אני רגילה. כי טשטשתי את הכאב. לא מאוד כואב. אני יכולה לסבול את הכאב הזה. להישאר עוד בגלות, ועוד בגלות, ועוד בגלות. ולכן הבעל שם טוב אומר, לא, שעיקר הגלות שישראל לא ידעו חסרונם. ברגע שהם רגע נאנחו ואמרו, כואב לנו, זה לא זה. זה איזשהו רגע של גילוי, איזשהו רגע של מהפך. ממש. כאילו, ולכן גם אני באמת מרגישה שהרבה פעמים אנחנו נכנסים לצום עם מין כזה כן, שוב הגיע תשעה באב, ושוב לא נגאלנו, ושוב כזה, איזה מין נמנום כזה, בתוך המציאות. כן, כאילו אין לי אחריות על זה, זה יקרה מלמעלה, בית המקדש ירד מלמעלה. אבל לא, בית המקדש יתעורר כשאני אתעורר. בעל שם טוב אומר, הגלות נמשכת מהשכחה, ובזכירה סוד הגאולה. אם אני שכחתי בכלל למה אני מתגעגעת, אם אני קוראת את איכה כמשהו שהוא קרה, או למפרע, כמו שאומרים על מגילת אסתר, כאילו זה קרה למישהו פעם, ולא כאילו זה מדם ליבי. כן, אתמול הבת שלי אמרה לי, אמא, למה את בוכה? ואמרתי לה, כי אני מתגעגעת, כי אני לא מוכנה לא להרגיש כמה אני מתגעגעת, לא לזכור באמת על מה אנחנו צמים ביום הזה, מה חסר לנו, לדעת את חסרוני, בורא נפשות רבות וחסרונן, כאילו ממש לא מוכנה לחיות פה אם אני נרדמת לי בשמירה, אם אני מתאפצת לי בתוך הגלות הזאת ומתערפלת בתוכה, ואני יודעת שהכאב, כמו שאמרתי, עסקה הוא לא מזוכיזם של הבורא, הוא כאב שבא להעיר אותי, הוא כאב שבא להגיד, אל תהיי ישנה וליבך ישן, או ישנה וליבך ער, תתעוררי, מעפר קומי. תלבשי את הצורה האמיתית שאת אמורה להיות ולחיות. יש לך אחריות על הגלות הזאת, לכל אחת פה יש אחריות על הגלות הזאת, על השואלים, על הביזוי, על הניתוק. והמקום הזה שרגע מפסיק להסתכל על הכאב כמשהו שאני צריכה לקחת כדור כדי להעביר אותו, אלא אומר, תודה כאב שדפקת בדלת שלי. אתה שליח, הכאב לא עומד בפני עצמו, אף פעם. הכאב הוא בא לילד מתוכי משהו. הוא בא להגיד לי, את לא תוכלי להתכחש לגלות, לגעגוע שלך, תתעוררי אליו, תסכימי להרגיש אותו. וכשתסכימי להרגיש את הכאב, ייוולדו מתוכו החיים שצריכים להגיע. כן? זאת אומרת, ככל שאני אתעלם מכאב, ככה הוא ייקח יותר ויותר מקום, ככה הוא יותר ויותר יתגבר, ככה הוא יהפוך להיות אשליה כאילו אין פה כאב, אבל מתחת לכדור שלקחתי, כדי לא להרגיש את החיים, כדי לא להרגיש את המציאות, כדי לא להרגיש את הכאב, יהיו דברים שיעוררו אותי, ואני מרגישה שכמו להבין גם שהשם שולח לי כאב,
כי הוא אוהב אותי. כי הוא אוהב אותי, כי הוא רוצה להעיר אותי, כי הוא רוצה שאני אתעורר על הפעולה שצריכה להתרחש כאן. ממש. וזה בדיוק המקום שהחורבן והכאב הם מקום שבו, שהמדרש מספר שברגע, בשיא החורבן, הקרובים היו מעורים זה בזה. כי המקום של החורבן זה מקום שלא מוותר על הקשר המיטיב והמיטבי. כי המקום של החורבן הוא רגע שבו עבר, הווה ועתיד מתחברים. כלומר, אם יש רק הווה, אם כאילו בדיוק כמו שזה ככה זה טוב, ויש רק הווה, ויש רק את הכאן ועכשיו, ויש רק את השלום עכשיו, אז זה לא כזה, אז זה לא כזה משנה מה היה, ומה שיהיה זה רק מה שניצור. אבל יש משהו בחורבן שאומר, רגע, דע מאין באת, וגם יש מקום שהולכים אליו, ויש אופן אלוקי שבו מופיע העניין האלוקי, הכוזרי אומר. כי יש פה איזו צורה, יש פה צורה לחיבור הזה של העולמות, יש פה צורה מופלאה של האופן שבו חיים של מקדש. וכשזה לא קורה זה חרב. ואם זה חרב, זה אומר שיש אמון שהדבר האמיתי יכול לקרות. כלומר, החורבן מפנה מקום לדבר האמיתי, ולא מוותר על הדבר האמיתי. ובעיניי זה רגע כזה של רגע להגיד, וואי, אין לי מושג מה זה הדבר האמיתי, אני רק יודעת שלא ויתרו לי על הדבר האמיתי. בגלל שהחריבו את מה שכבר לא היה אמיתי. ואני לא יודעת מה זה עדיין, אבל אני יודעת שאם מה שקורה חרב, יש פה דבר אמיתי, יש פה משהו, יש פה אור, יש פה קשר. אני חושבת שזה אולי אחד הדברים הכי חזקים, שבתוך כל הדבר הזה יש התעקשות על קשר של הבורא איתנו. התעקשות של הבורא על זה שאנחנו נחיה חיים של קשר. שלא יהיה מבנה שלא מתקיים בו קשר, אלא אם המבנה לא מחזיק את עם ישראל. ההתעקשות הזו של כאילו לא לדפוק כרטיס על החיים, אלא לחיות חיים של קשר ולהתגעגע כל כך לחיים של קשר. כאילו מה רע לנו? מה חסר? חסר הקשר העמוק עמוק עמוק שנובע מהנקודה הכי עמוקה ופנימית הזאת. ממש. ממש. באמת אני אקרא רגע, אני כל כך מפחדת לקרוא דברי, כאילו באמת, זה ממש מרגיש לי שתורה היא הזנה, זה כמו לאכול בצום. אבל אני אקרא כי מותר לדבר על את הדיבור של החורבן והתקומה והבקשה לגאולה. כבר קראתי את זה לבית מדרש רחם, אבל אני אקרא את זה שוב. מצאנו עניין זה בדברי חז"ל, שאמרו על חורבן בית המקדש, כי בשעה שנכנסו אויבים לקודש הקודשים, ראו את הכרובים מעורים זה בזה. דהיינו שהקדוש ברוך הוא הראה אז גודל אהבתו לישראל. כי תמיד, הרי רק בזמן שישראל עושים רצונו של מקום, היו הכרובים מעורים זה בזה. אבל בשעת החורבן, היה הגילוי הזה להורות שכל החורבן אינו אלא בבתי בראי, אבל בבתי גוי הפנימיים לא קעתה אהבת הקדוש ברוך הוא לישראל, וקיימת בכל תוקפה, אפילו בשעת החורבן. אז רגע, בתי בראי ובתי גוי, אנחנו רואות שהזרים נכנסו להיכל, ומה שהם ראו בתוך ההיכל, זה את הכרובים מעורים זה בזה. איך זה יכול להיות שבזמן של חורבן, בזמן של הרס, זה מה שהם רואים, כן? וגם כתוב במדרש זה נורא הצחיק אותם. זה מה שיש לכם בקודש הקודשים, זלזלו בזה, ביזו את זה, כן? זה מה שיש לכם בלב קודש הקודשים, זכר ונקבה, מעורים זה בזה. הייתם שמים שם איזה קטורת, איזה משהו רוחני וגבוה ועליון. מה זה? מה זה הבושה? אתם לא מתביישים? כן?
זה מה שיש בלב קודש הקודשים של עם ישראל. זכרי ונקבי, מעורים זה בזה, זה לב העם שלנו, זה לב המקדש. אנחנו צריכות להבין שהלב של כל בית המקדש זה הזיווג הזה. הזיווג הזה בין הזכרי לנקבי, בין הכתבים, בין ימין ושמאל, בין הקדוש ברוך הוא לבין כנסת ישראל, כן? וכן, זה, כשהזרים נכנסים, זה מה שהם רואים, שכל המהות שלנו היא חיבור בין לבין, היא חיבור, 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 ובעצם גלות היא ניתוק הכי עמוק שיש. גלות היא ניתוק בין הגוף שלי לבין הנשמה שלי, בין עם ישראל לבין ארץ ישראל, בין עם ישראל לבין הקדוש ברוך הוא, בין עם ישראל בתוכו, בין האחים שלי לאחיות שלי, בין חילונים לדתיים. כל רגע שיש בו ניתוק, אנחנו בעצם מקיימים דרכו גלות, כן? ממש, ואני נעצרתי בזה, ככה שאמרת, זרים נכנסים אל ההיכל. ואני אומרת לעצמי, למה שיכנסו? מה מעניין אותם? וזה בדיוק זה. ואני רגע רוצה לקחת את זה לפשטות של החיים, של כל כך הרבה, כל כך בקלות, נהיית זרות. זרות מעצמי, זרות מהעשייה שלי, זרות אפילו לפעמים מהאימהות שלי, זרות מהזוגיות, זרות מהחלומות, זרות מהקדוש ברוך הוא. הזרות הזו מבקשת להיכנס אל תוך ההיכל ולראות מה קורה שם בלב העניינים. הזרות היא עצמה מבקשת להתחבר, היא לא יכולה להיות זרה יותר. זה בדיוק החיבור ככה בין אב לאלול, שאחרי הפספוס של הזרות, או כמו שהרב גינזבורג קורא לזה, הזנות של אב, אנחנו נכנסים אל הבתולין של אלול, ואומרים, רגע, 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 אני חייבת חיבור, אני חייבת ממש להיות בחיבור, ועולה לי סיפור שאני מספרת נראה לי כל תשעה באב, אז הבנות של הבית מדרש בטוח שמעו את זה כבר, שאחד הפעמים שהיינו בהודו, ממש ב-2006, אני חושבת פעם ראשונה, היה שם כזה, זה היה, פה היה מלחמת לבנון השנייה, ושם כאילו היה איזו הזדהות של האדמה עם כל בגלל כל הישראלים, ונפלו גשרים, והיה שם בלגנים של טבע. ובא אליי איזה מורה ליוגה ברחוב, ואמר לי, העולם צריך את האור שלכם, יש לכם הערב אור? אז אמרתי לו, תשמע, הערב אנחנו בוכים על משהו שקרה לפני אלפי שנים. זה דווקא ערב של, לא יודעת אם יש בו אור. והוא אמר, אני בא. וזה היה תשעה באב שהוא הגיע, המורה ליוגה הזה, והיה שם איזה יפני, שצייר את יונתן כל ה-24 שעות האלה, והיו שם גרמנים, והיו שם קוריאנים, ואני פשוט הסתכלתי על הדבר הזה, ואמרתי, מה זה מעניין אותם? וכאילו חשבתי שזה כאילו משהו אנתרופולוגי כזה. ואז ממש נפל לי האסימון שבכזה אספנו חלב מכל הרפתות, מכל הפרות ברחוב, כדי להכין שוקו לשבירת הצום. ואז ביקשתי מהגרמני שיטעם לנו את השוקו. והוא אמר, אני צם איתכם, העולם צריך את האור שלכם. ורגע נשמתי את זה ואמרתי, וואו, הזרים זקוקים לאור. הם לא סתם נכנסו להיכל לראות אם אנחנו מחוברים, לראות אם הלב שלי מחובר לקודש הבריחו, אם זכר ונקבה מחוברים, אם גוף ונשמה מחוברים. הזרות עצמה לא יכולה לסבול את הניתוק. הזרות עצמה מבקשת להיכנס יחד, להיכנס אל תוך היחד. ויש שם פשוט קריאה עצומה, שלא נאבד את נקודת הקשר, שלא נאבד את היכולת להיות בקשר, שזה כל כך בקלות קורה בכל התחומים של החיים. ולפעמים אני כאילו מוכנה לוותר על עצמי כדי להיות אימא, אז אני אוותר על עצמי, בשם האהבה ובשם כל מיני דברים, אני כאילו מוותרת על עצמי. ואז התפקוד אומר, לא, אני לא מוכן להיות בית ריק. כאילו עם בית ריק אני אחרב. צריך אותך, צריך את הנשמה שלך, צריך את נקודת החיבור שלך. ממש. צריך שתהיה פה גאולה ונביאה. לכן הצעקה, המגילה של היום הזה זה איכה ישבה בדד. זה לא הסיפור,
את לא אמורה להיות לבד. זה לא אמור לקרות לבד. את לא אמורה לחוות את הבדידות שהגלות מספרת לך עליה יום יום. ולהאמין לבדד הזה, עם לבדד ישכון, עם בודד, החוויה הזאת שלי, שאני בודדה פה בעולם ונזרקתי לכאן, איכה ישבה בדד? והתשובה לזה, את לא לבד. גם בזמן שבית המקדש חרב, ועם ישראל לא עשו רצונו של מקום, אין ספק, אחרת בית המקדש לא היה נחרב. הקרובים היו מאורים זה בזה, כאילו הבורא כמו אומר, אני יורד איתך לגלות, כאילו אני מחובק איתך, אני מזווג איתך, לאן שתלכי אני אלך, באשר תמותי אמות, כאילו אני איתך, אני אחד איתך, אני אחד איתך. כלפי חוץ יש חורבן, בבתי ראי, כן, החורבן אינו אלא בבתי בראי, בארמית זה בבתים החיצוניים, ברמה החיצונית יש חורבן, אבל בבתי גוי הפנימיים לא קהתה, לא קהתה אהבת הקדוש ברוך הוא לישראל וקיימת בכל תוקפה, כן, איזה מקום כזה שהשם מחבק אותנו, יש חורבן אבל מה הוא עושה? הוא תופס את אהובתו ומתערה בה, ככה מגן עליה מהפצמר או מהטיל או מהאימה של הגלות שהיא הולכת להיזרק אליה, ואומר לה, האהבה הזאת לעולם תהיה, גם אם יש חורבן כלפי חוץ, אני אוהב אותך, אני איתך, אני אחד איתך, אני לא עוזב אותך לדקה. כלפי חוץ, בעולמות החיצוניים, משהו חרב. אבל האם אני מכירה בזה שיש עולמות פנימיים, שיש מרחבים של מעבר, שבהם אין ולא יכול להיות חורבן? שירושלים של מעלה היא כאן, היא בזיווג שלי, כל פעם שאני עושה חיבור, כל פעם שאני מתחברת ללב שלי, כל פעם שאני מקשיבה לנשמה שלי, כל פעם שאני מביטה באהבה לבן זוג שלי, כל פעם שאני מייצרת חיבורים, זיווגים בתוך המציאות, שאני לומדת תורה, שאני בחברותה, שאני בהתערות עם אדם אחר, עם נשמה אחרת, עם מי שסובבים אותי, שאני בנוכחות מתערה בתוך החיים, אני בעצם נכנסת מבתי בראי החרבים אל בתי גוי הפנימיים, אל המקום הפנימי, אל האלול, אל הבתולה, אל המקום שהוא תמיד, הוא לא חרב, הוא לא נפגם, האהבה הזאת לא נפגמה, אפילו בשעת החורבן, האהבה הזאת קיימת ומתקיימת. ואני מרגישה שזה חלק מההכרה שאין גלות אלא בדעת. איפה התודעה שלי נמצאת? היא נמצאת בחוץ, בחיצוני, בחיצונים, אני מעניקה לחיצוני את הכוח הזה, או שאני חוזרת פנימה לחיבור עמוק, לזיווג, לאהבה של הבורא אליי, גם ברגעים הכי שבורים והכי כואבים והכי קשים, ואני יודעת שהכאב הוא שליח, שהשם דופק לי על הדלת ואומר לי, פתחי לי, ואם אני לא פותחת אז הכאב מתחזק ומתחזק ומתחזק, כי הוא לא מוותר עליי, לא כי הוא רוצה להכאיב לי, כי הוא רוצה זיווג איתי, ואני רוצה זיווג איתו, ואני לא מוכנה יותר להיות בהתחלתא דגאולה, אני לא מוכנה, סיימנו את ההתחלה, נגמרה ההתחלה, אנחנו רוצים להיות בליבה של גאולתא, לא בהתחלתא, לא בניצני, אנחנו רוצים להביא את הדבר, וכל אחת בביתה, בבחירה שלה להיות בחיבור, מקיימת גאולה, ובבחירה שלה להיות בחיבור למשכן הגוף שלה, ולמקדש מעט שהיא,
ולמקדש בינה לבין האיש שלה, היא מקיימת גאולה, או חורבן. זאת אומרת, בידייך, כן? נכון? אומרים, אח שלי תמיד אומר, מנהג אבותינו בידינו. אם אנחנו רוצים להמשיך את מנהג האבות של הגלות, או מנהג אבותינו בידינו, יש פה משהו, הר הבית בידינו, יש פה משהו שהוא בידינו, הוא לא באמת רק ירד מלמעלה ויושפע מלמעלה, אנחנו צריכות ומבקשות ומשתוקקות לדבר, אבל אנחנו צריכות גם להשתוקק אליו בצורה פעילה, כמו אנשים במצרים. הם לא ישבו ופשוט ג'דרו על הגלות, הם פעלו, הם יצרו כלי, הם יצרו חיים, הם באו ופיתו את הבני זוג שלהם לשוב אליהם. מה זה? מה זה פיתוי? פיתוי יהודי זה גם לפתות עכשיו את הבורא, לגאול אותנו. תשוב אלינו, שובה אלינו. כן, בואו נחזור להיות מזווגות איתו. כאילו זו פעולה נקבית של אקטיביות, של פיתוי, של יכולת להגיד אני יודעת שאומנם גלינו, אבל בעומק אנחנו מזווגים. בעולמות העליונים אנחנו זוג אוהבים, לא משנה כמה רבנו, כמה הכאבנו, כמה פצענו, אנחנו מזווגים, ואני דורשת את הזיווג הזה כאן ועכשיו. אני הביאני המלך חדריו, ואני מביאה אותך אל חדרי ליבי, ואני לא רק בוכה על הגלות, אני גם מבקשת לפעול גאולה בגופי, בנשמתי, להחזיר את המלכה לארמון. ממש, ואני רוצה לספר סיפור שלא תכננתי אותו, קודם כל אני כזה קולדת כמה אני מרגישה את אח שלי, אליעזר בוצר, היום. ואני רוצה לספר סיפור שהיה בשבעה. הגיעו אלינו מיליוני סיפורים בשבעה, ממש מיליוני סיפורים. ונכנס איזה בחור חרדי, מסתבר שהוא כבר עם 7 ילדים, למרות שהוא היה נראה בין איזה 19-20, נכנס עם אשתו, והוא אמר, אני חייב לספר לכם סיפור. והוא סיפר שהוא ככה באמת יצא עם מישהי שבסופו של דבר היא אשתו, והוא הבין שהוא צריך קצת כסף, והוא הלך, הוא עבד אצל אח שלי שהיה גר אז ברובע, וניקה אצלו את המשרד. שנייה, אני רגע אקדים, אני רגע אגיד משהו קודם יותר. בעצם הבחור הזה, אני כאילו רגע קופצת לסוף, אבל רק בשביל ההקשר. כיום הוא מוציא אוטובוסים להר הבית של חרדים, ועושה אירועים של חרדים בהר הבית, והוא כאילו ממש כל שבוע מוציא מלא אוטובוסים, כזה מלא, יש לו ארגון של הר הבית לחרדים. וכאילו הם עצרו והם שאלו, פתאום אמרו, רגע, איך זה התחיל? ואז הם נזכרו שזה התחיל עם אליעזר, עם אח שלי, שאני עוד רגע אספר איך זה התחיל, ואז הוא לא זכר את השם שלו, רק זכר שהוא כזה ג'ינג'י ענק, והוא כזה ניסה לחפש את השם שלו, ונכנס לקבוצה של נאמני הר הבית, ואז הוא ראה שם את ההודעה על מותו. כאילו זה ממש היה כזה בדיוק באותו שבוע, שהוא כאילו פתאום נזכר בו וחיפש אותו, ואמר, טוב, אני חייב לבוא לשבעה. בקיצור, הוא היה בחור ככה צעיר, והוא הבין שהוא צריך כסף, אז הוא בא לנקות משרד, ותוך כדי הוא כזה, אף פעם לא עשה עבודה כזאת, ושבר שם איזה משהו נורא יקר, ואליעזר אמר כזה, זרם איתו, ואמר ממש סבבה, מזל טוב, כפרת עוונות וזה, והם התחילו ככה לדבר על הר הבית. הוא אמר, אתה יודע, אצלנו לא מקובל, ואני לא עכשיו אומרת על עלייה או לא עלייה, אני מדברת רגע על התודעה, אל תתפסו על מי שעולה להר הבית, מי שלא עולה. בקיצור, הוא אמר, לא, אנחנו מתפללים, אנחנו לא עושים פעולות, כאילו זה ככה מקובל אצלנו. והוא כאילו יצא עליו, הוא אמר לו, רגע, כאילו איך אתה יכול לא לעשות פעולה כדי להתאחד עם הקדוש ברוך הוא? איך אתה יכול רגע לתת לדברים להישאר כמו שהם? אתה חייב לנער את העולמות, אתה חייב לעשות משהו. אתה חייב, כאילו מה אתה עושה?
מה אוכל לעשות בשבילך? אז קיצור, היה להם כזה ויכוח אידיאולוגי כזה של מה עושים, מה לא עושים, לחכות, להמתין. בסופו של דבר כזה, הוא הלך הביתה וזה ניער אותו, הוא התחיל להתווכח. להתווכח עם הרבנים שלו, להתווכח. והוא בסופו של דבר ככה באמת קיבל את ההיתרים שהוא קיבל כדי לעלות להר בית, ובאמת זה רגע שהחיים שלו השתנו. ובאמת זה נהיה מפעל החיים שלו. באמת, מה אוכל לעשות בשבילך? מה אוכל לעשות בשביל הגאולה, בשביל ציון, בשביל הר הבית? אבל אני רוצה לספר עוד קטע קטן בסיפור, שזה היה כזה מהצד. אז כאילו, הוא עמד שם עם אשתו, ואמרנו, רגע, אז את האישה שהוא ככה היה בדרך להתחתן איתה? אז הוא אמר, כן, והאמת היא שיש לי עוד סיפור על אליעזר, שהוא שאל אותי אם אני אוהב אותה. ו... ואמרתי לו, אני לא יודעת, זה לא כאילו מקובל לשאול את השאלה הזאת. אני חושב שאני אוהב אותה. אז הוא אומר, אז אמרת לה? אז הוא אומר, זה לא מקובל להגיד. אז הוא אומר, מה זאת אומרת זה לא מקובל להגיד? אם אתה אוהב את האישה שאתה רוצה להתחתן איתה, ואתה רוצה להציע לנישואים, אז תגיד לה שאתה אוהב אותה. איך היא תדע שאתה אוהב אותה אם אתה לא אומר לה שאתה אוהב אותה? אז הוא אומר, שמע, זה לא מקובל, איך אני אגיד לה שאני אוהב אותה? ואז אשתו כזה שעמדה לידו אמרה, ואז הוא התקשר אליי, ואמר לי שהוא אוהב אותי. והייתי בשוק, וקפאתי, ואז אמרתי, אני חושבת שאני גם אוהבת אותך. וזאת הייתה הצעת הנישואים שלהם. ואז אמרו, ומאז לא הפסקנו להגיד אחד לשנייה, למרות שזה לא מקובל. לא הפסקנו להגיד אחד לשנייה. אז אני רגע מחברת את שני החלקים של הסיפור הזה, באמת למקום הזה של להגיד, של כאילו לא להישאר כזה, הרבה פעמים אני יכולה להישאר בתוך הכאב, או בתוך הקורבנות, או בתוך החסר, או בתוך כאילו הבקשה לשינוי, או בתוך ההשלמה, עם זה שהמציאות לא מתוקנת וזה גדול ממני. אבל בעצם תשעה באב, דווקא מתוך האבל, הוא מזמין אותנו לראות מה אני יכולה לעשות כדי שהחלום הגדול הזה שמבקש להפציע, יוכל באמת להתגלות ולהתמקם, ולהסכים להגיד, אני אוהבת אותך, הקדוש ברוך הוא, אני אוהבת את עם ישראל, אני אוהבת את זה שהדברים מחוברים, ואני רוצה להגיד את זה, ואני רוצה להגיד את זה למי שאני חיה איתה, למי שאני חיה איתו, אני רוצה להגיד את זה לאנשים שהם מרגישים לי זרים, אבל הם נכנסים אל תוך ההיכל, כי הדבר היחיד שמעניין אותם זה מה מצב הקשר. הזרות הזאת לא מעניינת אף אחד. מה שקורה בתוך ההיכל, זה מה שמעניין, והזרים הם אלה שנכנסים להיכל, כי הם רוצים להיות בקשר, וכל העמים רוצים את נקודת הקשר, את נקודת הקשר הזו שממנה יש נביאה, נביאה של נבואה, נביאה של חלום, נביאה של מקדש, וזה כאילו רגע להגיד, הדבר הזה שאני כל כך זקוקה לו, זקוקה לקשר הזה עם הקדוש ברוך הוא, זקוקה לקשר עם האיש שלי, זקוקה לקשר עם אח שלי, זקוקה לקשר עם חברה שלי שגרה בטבעון. זה באמת, אני חושבת שיש פה אדוות לכל העולם, כי אני ממש מחזיקה את הסיפור הזה שחוויתי אותו על בשרי, שהעולם מבקש את האור שלנו. העולם מבקש שנתאבל על בית המקדש ונבקש את הגאולה השלמה. זה לא רק שלנו, זה ממש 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 של כולם. וואו, ובאמת, קודם כל אני אוהבת אותך, יסכה. אני מרגישה שזה ממש חלק מלהעיז להגיד, כן, להעיז להניח את זה, להניח פה עכשיו, מה אוכל לעשות בשבילך? ציון, אהובה, להפסיק, כן, להיות קצת חוצפנים, לצאת מהמקובל. הדור של הגאולה זה הדור שבו חוצפה יסגה, שנהיה מספיק חוצפניות להוציא לשון לגלות ולהגיד, עופי מפה, אני מבקשת גאולה, אני מבקשת זיווג, אני מבקשת אהבה, אני יודעת שישנה אהבה מטורפת בעולם ביני לבין הבורא, ואני רוצה לקיים אותה ולהתעלס איתו, כן? אוהבים בתוך החיים האלה, ולחיות חיים שהם, כן,
בשר קודש, כמו רוח הקודש, כן? בית מקדש זה חוויה בשרית, זה חוויה של ליבי ובשרי, ירננו לאל חי, של מבשרי אחל זה אלוה, של לחיות את זה ממש ברגע זה, בכאן ועכשיו, עוד רגע חצות היום, נכון? קמות מרוקאיות ושוטפות הבית, עושות משהו מעשי לקראת המשיח, כן? אז האם אני יכולה ברגע זה ממש לראות מה אוכל לעשות בשבילך, לא לשבת רק בחוסר אונים, במסכנות, בקורבנות, באבל, בשבעה, אלא באמת להגיד, כאילו, אני הולכת לעלות בחומה. מי זה עומד אחר כותלנו? אני רוצה להוריד את הכותל הפנימי, את הכתלים שבניתי, כדי שהבורא יוכל לעבור בי, שהוא יוכל להיכנס בשעריי, כן? וממש אני ממשיכה רגע עוד טיפה לקרוא. יש ג' מדרגות באהבת אב לבן, יש בעת שהבן נמצא במחיצתו, ומתעלס עמו באוהבים, ולמעלה מזה כאשר הבן נמצא במרחקים, שאז לב האב מלא געגועים אליו, ועולה על כולנה בעת שהבן חולה, והאב הוא הרופא שצריך לנתחו ולחתוך את פצעו, שלב האב נקרע בקרבו מכאב בראותו את בנו האהוב נאנק בייסוריו, אלא שאין ברירה, הוא מוכרח לעשות זאת למען הציל את חייו, ובאותה שעה האהבה חזקה עד למאוד. אז תשעה באב, להיזכר שיש לנו אב, ואנחנו הבנים שלו והבנות שלו, וביום הזה כשאנחנו עוברות את הניתוח לב פתוח הזה של חורבן בית המקדש, ביום הזה האב נאנק ונקרע בקרבו מכאבו על הפצע, על החיתוך, הוא גם כואב לו, העולמות העליונים גם משתוקקים אולי אפילו יותר מאיתנו, לתת לנו כבר גאולה, אבל הכלי שלנו צר, אם אנחנו רק מתפללות ולא פועלות תפילה. יש הבדל בין להתפלל על משהו לבין לפעול תפילה. לפעול זה בעצם להרחיב את הכלי, כן? לפתוח את הכלי שלי כדי באמת להיות מוכנה לקבל פני משיח. האם אני מוכנה אפילו לעבור דרך הכאב הזה כדי כן, ממש כמו בלידה, כדי שהשער ייפתח, ולהכין את הכלי שלי ולהרחיב את הכלים שלי, להפסיק להשתמש בכלים קטנים שהגאולה לא יכולה להיות בהם ולשכון בהם ולהיכנס לתוכם, ובקיבוצים וצמצומים של כאב, כן? הכאב הוא הרבה פעמים יקבץ אותי, אבל האם אני יכולה להתרחב בתוך הכאב אל גודל אהבתו של הבורא ולהרחיב את הקבלה, להיות בקבלה עמוקה של מה שהשם רק משתוקק לתת ולהרעיף לנו, קבלת פני משיח, כן? קבלה, להיות בקבלה, להסכים להיות מקבלת, להסכים להיות, כן, עוד רגע ט"ו באב, אנחנו לוקחות כלים שאולים, אנחנו משאילות אחת מהשנייה כלים, כדי שיהיו לנו כלים לקבל את האור של הגאולה שהיא כבר כאן אחר כותלנו. ואני ממש מזמינה אתכם ככה, לפני שאנחנו אוספות ומסיימות, עסקה נעלמת לי, לפני שאנחנו אוספות ומסיימות, ממש לכתוב, מה תוכלי לעשות בשבילה? מה אוכל לעשות בשבילך ציון? מה ואת תוכלי לעשות היום, אם בקולו תשמעו, בשבילה. ממש ככה, משהו שאני לוקחת על עצמי, מתוך המרחב הזה, משהו שאני לוקחת מתוך מה ששמעתי כאן, שאני יכולה לעשות, ולא רק לשבת במסכנות ובפסיביות ובגלות, אלא לפעול בשביל ציון ביום הזה. ממש לקחת על עצמי משהו קטן, שאני מבקשת לתת, ומבקשת להכין דרכו את הכלי, כדי לקבל גאולה. אז מוזמנות לכתוב, ונקרא את העידודים שלכם.
להוציא את אלוהים מבעד לכתלים, מתגעגעת לניגון אמיתי שמתנגן כל השנה בלי להפסיק. אמן. עליתי להר הבית הבוקר. עוד. תודה. כן, מה אתן פועלות, מתחצפות כדי לפעול גאולה היום אם בקולות תושמע. שימו כאן משהו שאתן לוקחות מתוך המרחב הזה, לפעול דרכו, לא רק ללמוד, לא רק להרהר, לא רק להתשתש בתוך הגלות ולהירדם בתוכה כי זה נוח, כן? אני מרגישה שהקדוש ברוך הוא שם נתח גדול של הצורך בתפילות דווקא לרווקות. אז קדימה, קחי על עצמך. תודה, איכה ישבה בדד, כן, ממש, וגם לצאת מהבדידות ולדעת שמה שאני מתגעגעת אליו מתגעגע אליי, שמה שאני רוצה אותי, שמה שאני מבקשת מבקש אותי, וכך הוא הדבר מלפני הבורא. כשהזרות נכנסת לקודש ומבקשת את הכושר, תודה אוריה, מהמם. עוד, להסכים להאיר את האור שאני כבר יכולה להאיר, דרכי עם כליי הנוכחיים, אמן, לגמרי. להעיז להאיר את האור הזה, להביא אותו, לנקות את הבית היום, לכבוד בו משיח, ולא רק את הבית החיצוני, גם את הבית הפנימי. אם הצינור שלי עמוס, הבורא לא יכול להיכנס דרכו, אז האם אני יכולה לעשות איזו שטיפה גם כאן בפנים, כדי שאוכל לקבל את האור, שאוכל לקבל את המשיח, שאוכל להפסיק להאמין לסיפור של הגלות. תודה, חנה. יואלה. חיה אותו דרכי, יודעת שאני קודש קודשים. וואו, זכות, תודה. לי אוריה, להיות באמונה כל הזמן שיש משהו גדול מאיתנו והוא מלווה אותנו. מדהים, אמן. להסכים לבקש נבואה. וואו, מי זאת? שמבקשת לנבואה. מדהים. לא לפחד לדבר עליה, לדבר איתו. לדבר דיבורים טובים עליי, וואו, ממש גאולה. תודה, תודה שאתן פועלות תפילה ופועלות גאולה, ולא מוכנות להקשיב יותר לסיפור הזה של הגלות שנושכת אותנו ומרדימה אותנו ומשכיחה מאיתנו מי אנחנו ומה באנו להיות ולהופיע כאן בעולם. אתן מדהימות. תודה רבה על הנתינה שלך ועל יכולת המשתתפות לקבל ולתת. תודה לכן, לסלוח, להרגיש שלמה. אמן, וואו, לסלוח, להרגיש שלמה. תודה עליכם. יזכו שאת כאן, רגע להגיד כמה מילות סיום. היא לא כאן, נכון? אז הנה, בגעגועים פעילים, כמו לידה פעילה. עסקה כאן, עסקה, את רוצה לפתוח את המיקרופון? זהו, אני לא רואה אותה. שנייה. מלכה, תוכלי להעלות גם את עסקה? אני לא רואה אותך. את יכולה לפתוח מצלמה? הנה. איסקוש. הנה. אז רק איסקוש, את כאן? לסיום. הנה, וואו. טוב, איזה קטע. כאילו להרגיש שאני הזרקתי מההיכל שקבע לנו המחשב. וואו. כן, לתת מקום גם למה שנחבא, והנה הוא יכול להידלק מחדש. אז רק כמה מילות סיום, כי אני רואה עבור הקשר. אז אני מברכת את כולנו להרגיש את עומק הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא ועם בית המקדש, ואני מברכת את כולנו ממש לעורר את התמונה, רציתי להגיד חלום אבל זה לא חלום, ממש לעורר את התמונה המציאותית
של בית המקדש שחי ונושם ומעורר את הלבבות שלנו ומחבר את כולנו, ואני מברכת את כולנו באמת בנבואה ונביאה, שנזכה להתחבר ולהתנבא יחד וללמוד נבואה ולהיות שליחות כולנו יחד של הקדוש ברוך הוא, שנזכה באמת להאיר כולנו באור יקרות של בית המקדש, של קודש קודשים, שנזכה להיפגש עוד היום בבית המקדש. תודה לכולן. תודה לכם, ומוזמנות גם אהובות להיות איתנו באלול ובמשך השנה בבית מדרש רחם, מקום שמבקש ללמוד תורה ממקום חי ופועם מהלב שלנו, מהרחם שלנו, ולא רק מהשכל שלנו. ובאמת מזמינה אתכן להלך היום עם הבחירה הזאת. אנחנו עם ישראל, כן? המקום שמתיישר אל האל, כן? שקם מהקמומיות הזאת של הגלות, מה שהתעוות בנו עם הנדודים והשנים, וחוזר ישירות לזרועותיו האוהבות, שאוהבות אותנו גם בחורבן, שאוהבות אותנו בכל עת ועת, שרק רוצות שנשוב, כן? ממש השיבנו אדוני אליך ונשובה, חדש ימינו כקדם. שנזכה לשוב באמת. דבק עם האהוב שלה. להתראות. תודה. אני מרגישה שאיך אפשר שלא, אחרי השיחה הזאת שאני עדיין ככה בבכי שאנחנו, עסקה, אנחנו נשים כאן את השיר של אחיך, ונהיה עם זה. תודה רבה. ממש רגע וכבר זה יעלה. מה אוכל לעשות בשבילך? ממש ללכת עם החטיבה הזאת. יום יום. ציון. עם הצעקה הזאת, ציון. הלא תשאלי. לשאול את השאלה. לעורר אותה בתוכנו. רגע, אנחנו לא עוברים עדיין. הדבר הבא, אנחנו כאן, ממש יש שעות כאן. מעלה מעלה במעלה העקרבים, עקוד שבור מדם עצמי ומדם הנדודים, ואיך זה כאן. חלומי אודותייך, כשהגעתי פתאום כה דעך, הגעתי עד שפת חומותייך, ולא גאלתי את ליבך. האם את עוד מאמינה לי, כשאני שר לך שלא אשכחך? ציון, מה אוכל לעשות
בשבילך, שתפתחי בפניי שערייך, שאוכל לרקד על גופך, לצלילי אלפי בחייך, מה אוכל לעשות בשבילך, שתחזירי לי את אמונך, שיכירו וידעו כל העולם את האור המופלא שנעלם. הגעתי עד חומותייך ולא גאלתי את ליבך. הגיע הזמן לגאול את הלב, לצעוק ציון לא רק החוצה, גם פנימה. לזהות את הציון החרבה בתוכי ולגאול אותה ולהאיר בה ולעורר את ליבה, להשיב אותה למקומה. תודה, תודה לכן נשים יקרות, ציון, ציון תודה. שלנו. תודה נוגה על המרחב הזה, שנזכה. תודה. מתארת בלי מילים. רק עם בכי ועם עם התהייה הזאת. וכל כך חזק לי לא לטשטש את הכאב, כדי שהיא כל כך יכאב לנו ולא נוכל יותר להיות שם. ונצעק להשם, מה נוכל לעשות? לכאוב, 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 לכאוב. ותודה לכם ותודה על הזכות גם אורית וגם עסקה שנתתן לנו להרגיש. ו... ושוב, כאילו אני מרגישה שזה ממש חזק היום, כל הזומים האלו, אבל כאילו עכשיו זה קרה משהו מטורף, כאילו, אני לא מצליחה ככה להרגיש את הכאב. האמת שאני ממש אוהבת ללדת, והכאב, כאילו אני חווה בלידה חלק מהכאב, וגם בחיים יש כאבים, אבל אני מרגישה שרוב הכאבים שלי הם ממוסכים. כאילו, בלידה, ברוך השם, זה לא ממוסך, אבל בסוף רוב החיים הם ממוסכים. ועכשיו גם קודם קיבלתי הודעה, כאילו התקשרה אליי איזה מישהו מהעבודה, כאילו מה, באמת, מה, כאילו היה זה אותו, כמו שהעסקה סיפרה. הייתי רוצה שנרגיש שבאמת, באמת לחיות ככה, באמת לחיות את החיים במלואם, ולהרגיש את מה שהם מביאים, לעבור בתוכם ולא לידם. להבין שהמיסוך הוא הגלות, וכשאני אפסיק להיות ממוסכת,
הגאולה פשוט תתחיל לחלחל לתאים, לכלי. תודה עלייך. ממש, ממש. וואו. אני אשתף גם שבכנס הזה, זה ככה, אני מרגישה שזה ממש השם שולח. יש הרבה עבודה, עבודה בהתנדבות אחרי הקלעים, והרבה אנשים שרוצים, אה, וגם אני, כאילו הצטרפתי לדבר הזה שאוריאל הרצוג מוביל אותנו, ואמרתי הנני. וגם בלידה של הכנס הזה היה כל מיני דברים שהם כזה, לא כמו שציפינו ולא כמו שזה, אה, והיה מורכב, ואני מרגישה תוך כדי כזה גם כזה, זה מה שהשם שולח עכשיו, וזה מה שהוא רוצה, וזה מה כאילו, יש משהו אני הולכת עם זה היום, בין הקבלה, כאילו יש משהו בקבלה של המציאות שהוא עוזר, שזה דווקא עוזר לא לכאוב. כי דווקא ההתנגדות זה הכאב, לבין זה שזה עוזר לכאוב ממש בעומק. מבינה מה כאילו, אני מרגישה שבאמת הכי מורגש בצירים של לידה. שאני לא מתנגדת לציר, אז אני חווה אותו בטירוף, אבל זה משהו אחר, זה לא אותו כאב כמו שאני אתנגד לציר. אז, כי יש משהו כאילו בזה שהכל מהשם, אתם דיברתם על זה גם. באמת להצליח לעבור את זה, שזה לחיות את זה מהשם, ולכאוב את מה שהשם מביא. כלומר, לא לכעוס עליו שהוא הביא את זה ככה, אלא... ואני אשתף שאני עכשיו, כאילו, הכנס הזה הוא מאוד מורכב, כזה מאחורי הקלעים ולפני הקלעים, ומה שלפני ומה שאחרי, זה אורית, את ועסקה, באתם אלינו ככה, העזתם באמת להיות כאן גם בעיצומו של יום, כמו שאמרת, גם לא מאופרת, ועם מה שיבוא, ועם הצום ועם הרעב, ואיך שזה יצא, וזה כל כך משמעותי. והרבה מהכנס הזה גם הכנו אותו מראש, כי באמת בשלב כזה של החוסר הפיזי הזה, אז גם אנחנו לא, כאילו, הרבה, זה באמת מורכב. אז עכשיו יש הקלטה של נועם ארז המדהימה ושלי, שאני מרגישה מאוד מוזר להעלות את זה. כזה, יש משהו ממש שמתרחש כאן ועכשיו, שכאילו עכשיו להביא משהו מבחוץ. אז אני רוצה עכשיו, אולי זה כזה יהיה כזה מעבר בין משהו, משהו ממש כאן ועכשיו שעברנו, לבין אני עוברת עכשיו בעצם לחוויה למשהו שהוא, אולי קצת מתחבר לי, זה מוקלט, שלשום נפגשנו והקלטנו את זה, ליד דגם של בית מקדש. ואני אגיד מתוך המקום שלי, שכאילו במקום מתוך מקום של הרבה מהחיים שלי, שזה כזה ליד. ומתוך הכאב על זה שזה ליד, או שלפעמים כאילו... ומתוך... אורית, נראה לי גם באמת, אתן בבית מדרש רחם, אתן כל כך בתוך, באיזו שפה כל כך...